מנהל הפדגוגי שלנו. אני הייתי רוצה לומר כמה מילים כמי שבדק את המשחק הזה והגיע לשולחן שלי, כי אני החנון הכי גדול במוזיאון. וכשזה הגיע אני צריך לומר שהייתי קצת חשדן רגע לפני, כי זה ממש לא רגיל. משחק מחשב, א' שמגיע לתחרות הזו, וב' שהוא יעשה לי את מה שהוא עשה. אני קיבלתי מיד את הרשות לשחק יחד עם הבן שלי במשחק הזה בסוף שבוע אחד. הוא הרבה יותר קשוח ממני. ואני חושב שאנחנו שנינו עברנו מעין חוויה כזו שהייתה מאוד מאוד משמעותית, וצריך לומר את זה בקול רם, מהנה וכיפית וחווייתית. ותוך כדי שהוא שיחק, כשהוא נורא שיפוטי, הוא התחיל לשאול אותי כל מיני שאלות שהוא אף פעם לא שאל אותי לפני כן, שקשורות לאותה תקופה, ומה שעשה את זה המשחק. ותוך כדי שהוא שיחק, הוא התחיל לשאול את עצמו שאלות על אותה התקופה. ואני חושב שאתם יודעים, זה לא המשחק הראשון שעוסק בנושא הזה. אני ראיתי כבר לפני כן, אבל זו הפעם הראשונה שאני ראיתי משהו שהוא כל כך אלגנטי, כל כך רגיש, וזה כמעט בלתי ייאמן שהצלחת לעשות את מה שעשית. יש פה שדה מוקשים מאוד מאוד גדול, דיברנו על זה לפני כן. אז באמת, זה משהו מאוד משמעותי, ואני והילד שלי מחכים ל-2024, שהמשחק יצא. שלום לכולם, ממש כמה מילים, אני יודע שאנחנו בלוז מדוקדק. אין לי הרבה מה להוסיף על מה שאורן אמר, אבל רציתי להגיד באמת תודה לבית מכוני הגטאות על הפתיחות ועל הנכונות רגע שנייה להסתכל ולבחון לעומק לפני ששומעים את המילים וידאו גיימס ושואה, שאני מודע לזה שהן לא יורדות חלק בגרון. זה באמת שדה מוקשים, וזה אתגר ענק לנסות להנגיש את הסיפור הזה של סבא שלי, של סבתא דבי פה, ואני מתרגש סבתא דבי ואימא שלי מירי ואבא שלי בוז, שאני הייתי ילד כששמעתי את הסיפורים האלה מסבא שלי, אבל אני בעיקר כדור שלישי ספגתי את הדברים האלה מאימא שלי ומסבתא שלי, וחשבתי, והסיפור הזה ממש, הסיפור של סבא שלי, שהוא סיפור גבורה, אבל הוא גם נורא הפחיד אותי ונורא סקרן אותי, אז חשבתי איך אני, בכלים שיש לי, של תכנות, של אנימציה, של קצת מימד, איך אני מנסה להנגיש את הדבר הזה לדור הצעיר. ואני רואה פה חבר'ה צעירים, ממש התרגשתי, הייתי בטוח שאני ככה, יהיה פה קצת, כן, אבל זה דורש את שני הדורות כדי להמשיך את הדבר הזה. זה דורש את הדור הצעיר שלנו שיש לו טיק טוק, פייסבוק, אינסטגרם, אנימציה, משחקי וידאו וכו', וזה דורש את הדור שמעלינו כדי להבין שהדברים האלה זה לא טאבו, ככה אנחנו, זה מה שאנחנו, אלה הכלים שיש לנו כדי להביא את הזיכרון הזה, ואם שני הדורות לא יפעלו ביחד, זה פשוט ייעלם, כמו שלצערנו השורדים נעלמים. אז זהו, תודה רבה.